מה קורה חברים וברוכים הבאים לסיטיז סקייליינס 2. עכשיו חברים, לפני שאני אתחיל את הפרק של היום אני רוצה רגע להגיד איזה משהו. הסרטון שאתם עכשיו הולכים לראות אותו, זה הולך להיות הסרטון הראשון שאני מצלם אותו ב-4K, וזה משהו מטורף. עכשיו אני מצלם את הסרטון הזה דרך הטלוויזיה שלי, כי המסך של המחשב שלי חברים פשוט נשרף, אני לא יודע מה קרה לו. יום אחד הוא פשוט לא נדלק ויש מאחורי המסך ריח כזה שרוף, אז אין לי מושג מה קרה, אבל זה משהו שבואו נגיד ככה לא הפתיע אותי, כי המסך של המחשב שלי יש לו אותו קרוב ל-10 שנים פלוס מינוס, קצת פחות מ-10 שנים, אבל משהו בסגנון הזה, ועד עכשיו הוא עבד יחסית בסדר ופתאום הוא נשרף. אבל בכל מקרה, מה שאני חשוב לי להגיד לכם זה שאני מצלם את זה דרך המסך של הטלוויזיה, כאילו דרך הטלוויזיה, והטלוויזיה שלי זה טלוויזיה של 40 אינץ' שהיא תלויה על הקיר, אז זה די קשה לצלם סרטונים דרך הטלוויזיה, אני פשוט צריך להסתכל למעלה, ותחשבו שאני מצלם סרטונים של 30 דקות נגיד פלוס מינוס, אז זה 30 דקות ככה להסתכל על הקיר, זה ממש לא נוח, כי כשאני מסתכל על הקיר ואני מסתכל על המשחק, אז אני לא רואה את הכפתורים, שלא נדבר על זה שהמסך זה 40 אינץ' ודי קשה לראות כל הזמן את כל הדברים שזזים במסך. זה הסיבה שבשבועיים האחרונים אני בקושי העליתי משהו. כל הסרטונים שעלו עד עכשיו זה היה סרטונים כבר שצילמתי לפני שהמסך שלי נשרף. ככה שזה קצת בעיה, אבל המסך המחשב החדש שקניתי שהוא גם הולך להיות 4K, אז המסך הזה בדרך, הוא יגיע עוד כמה ימים, אני פשוט עדיין לא ממש יודע בדיוק באיזה יום, ואז כשזה יגיע אז אני כבר יתחיל שוב לצלם סרטונים כמו שצריך, ואני מקווה שאני יתחיל לצלם כל יום ולעלות כל יום. אז כעיקרון מה שאני רוצה לעשות עם הסרטון הזה זה פשוט לעשות סוג של ניסיון, לראות איך המחשב שלי בעצם מריץ 4K, כי המחשב שלי אומנם מחשב יחסית חזק, אבל זה מחשב שהוא לא כל כך נועד ל-4K גיימינג, אני קניתי אותו ל-2.5K, שזה 1440p, אז זה נראה שבינתיים זה מריץ בסדר. עשיתי כמה ניסיונות מחוץ למצלמה, כאילו סתם לא קשור לפרק של היום, עשיתי כמה סרטונים ככה של דוגמית, לראות אם זה עובד. זה נראה שזה עובד, זה נראה שזה מצלם יחסית בסדר, זה לא 100% חלק, וגם הייתי צריך להוריד איזה מאפיין בתוכנת הצילום שלי שזה יצלם, כי במאפיינים שהייתי מצלם לפני זה, אז פשוט התוכנת הצילום הייתה קורסת. אז אבל בשבילכם זה לא הולך להיות כל כך משנה, אתם תראו את הסרטון הזה ב-4K, והוא הולך להיות יחסית חלק. הטלוויזיה הזאת זה 60 הרץ, ככה שזה לא, זה יהיה אולי קצת פחות חלק מהסרטונים הקודמים שלי, כי הסרטונים הקודמים שלי זה היה על 144 הרץ, כי המסך היה כזה, והמסך החדש שקניתי הוא בכלל הולך להיות 4K 160 אורץ, או הרץ יותר נכון, ככה שהוא יהיה עוד יותר חלק. אבל כן, בלי קשר, הפרק שלום הולך להיות פרק מלא, פרק רגיל, בשבילכם זה לא הולך להיות שום דבר שישנה, זה רק בשבילי לראות עד כמה אני יכול להריץ את זה, והסיבה שעשיתי גם את המשחק הזה, כי זה משחק מאוד כבד, ככה שאם אני יריץ את המשחק הזה, אז אני די בטוח שאני אוכל להריץ גם משחקים אחרים. עכשיו, בפרק שלום חברים, מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים לעבוד, סליחה, על אזורי תעשייה, נבנה קצת יותר תעשייה, ונבנה קצת low density residential, ונראה בין לבין מה עוד אפשר יהיה לעשות. עכשיו, אני חושב שאנחנו נתחיל עם ה... בואו נתחיל עם ה-industrial. בואו נבוא לכאן. נראה מה הולך לנו כאן. אני צריך רגע לראות את החשמל כאן. אני חושב שאני אבנה חשמל דבר ראשון קודם, יש לי כאן מקום בשביל לבנות חשמל. בואו נבנה חשמל אחד כאן, אנחנו ישר נשדרג אותו למקסימום, זה פשוט ייתן לי קצת אקסטרה חשמל, כי אני הולך עכשיו לבנות בעצם עוד מבנים. אנחנו נבוא לכאן ואנחנו נריץ כביש קטן,
בעצם נמשיך את, את האזור כאן מהכביש הזה. אנחנו עושים 180 מעלות. נמשיך, נמשיך עם ה-180 ככה. ניתן לו עוד קצת 180. ופה בעצם אני הולך לעשות את הרנדאבאוט, העיגול הזה. רק אני רוצה לראות כמה אני יכול לנצל עוד מהשטח הזה לפני שאני בונה את זה. אז בינתיים אנחנו נשאיר את זה ככה, ופשוט על הכבישון הזה אנחנו נבוא לפה ונעשה את האינדסטריאל, אזור אינדסטריאל רגיל. אנחנו עושים את זה. ואנחנו עושים כרגיל 1, 2, 3, 4, 5, 6. על 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 על 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 על 6 עכשיו אני די בטוח שאני אוכל לבנות יחסית הרבה מהאינדסטריאל וזה שאני עכשיו בונה את האינדסטריאל, פתאום צץ לי כאן איזה קצת מהאופיס דימנד, שזה מתחיל לעלות. אבל אנחנו לא נתעסק עם האופיסס, עם המשרדים בפרק של היום. אז אני בונה את האינדסטריאל, וראיתי עכשיו שהפס הזה קצת אפילו עלה, שזה מוזר. אבל זה גם משהו שהוא הגיוני, כי אני לא בניתי... לא בניתי אינדסטריאל כבר הרבה מאוד זמן. עכשיו כאן יש לנו 3, נכון? אז אני יכול להגדיל את הכביש עוד קצת. נגיד ככה, זה ייתן לי עוד קצת שטח. וכאן כבר כעיקרון אני לא יכול לבנות שום דבר, אז מה שאני רוצה לעשות זה אולי נגיד משהו כזה, ואז ברנדאבאוט, יש איזה כביש קטן, אני לא חושב שאני צריך את ה-very large roundabout, זה לא הגיוני. מדיום גם לא, אני יכול, כאילו סליחה, לארג' אני יכול לעשות אולי... אני יכול לעשות סמול. לא, בוא נעשה מדיום אולי, מדיום, שיהיה מדיום, כי זה פשוט גם בצד השני הולך להיות עכשיו... גם עוד אינדסטריאל, אז... נראה לי שזה קצת יותר הגיוני לעשות את זה ככה. עכשיו, אנחנו הולכים לעבור לכביש הגדול יותר, שזה... הכביש... זה של כמה זה? 4 נתיבים, נכון? זה 4 נתיבים. רק אני אעשה כאן 4 lane עם divider, כאן לא עשיתי עם divider, אני פשוט צריך לשדרג אותם אחר כך. עכשיו, כאן יש לי כאן מים. אז מה שאני אעשה, אני אבנה ככה, וכאן מבחינת המים, אני לא יודע אם אני יכול להסתיר, בעצם אני נראה לי יכול לעשות טראפורמינג לזה, ולהסתיר את זה. נראה לי שזה ייתן לי. אני חושב שזה יעבוד. פשוט היה לי מקרה אחד באזור איפה שאני בונה את המגדלים הגדולים, היה לי מין סוג של דבר כזה, וכשעשיתי טראפורמינג אז כל המים נשפכו, אז לא הצלחתי לתקן את זה. אבל פה חברים, כפי שאתם רואים, זה תוקן, למזלי זה תוקן, ממש שמח. אז בואו נמשיך את ה...
את הכביש ככה. ניתן לו עוד איזה אחד כאן, נראה לי, משהו כזה. כן, אמור להיות בסדר. נלחץ רגע על ה-I, שזה יעיף את כל הסימנים האלה על המסך, שלא תראו את זה. ועכשיו אנחנו באים על הכביש הזה, נמשיך עם הכביש הזה. והפס עדיין תקוע באותו דבר. עכשיו, אפילו שהפס הוא, נגיד, יהיה תקוע, אני אבנה, נראה לי, לאורך כל הכביש הזה, את האינדסטריאל, ואז אני אעבור למשהו אחר. אני לא הולך עכשיו להפציץ את כל האזור הזה באינדסטריאל, אפילו שיש לי ביקוש, אנחנו נעשה אולי את הדבר הזה ככה בין לבין. וכשאני כאילו מתכוון לבין לבין, זה כאילו בין פרקים, זאת אומרת, קצת בפרק של היום, קצת בפרק הבא, וכל מיני כאלה. בואו נראה רגע כמה אני מרוויח. אני מרוויח כבר 530 אלף לשעה, חברים. זה מעל חצי מיליון כסף בכל שעה. זה מטורף. גם עלינו באנשים, עליתי כבר נראה לי קרוב ל... אלף בערך אנשים מהפרק שעבר. באמת אני רואה שהפס דווקא יורד עכשיו. יכול להיות שאחרי שהם יבנו את כל המבנים האלה, הפס עוד הפעם יזנק למעלה. אז זה לא אומר עדיין שום דבר. מה שכן, אני ראיתי שיש לנו עלייה בביקוש למבנים הקטנים, שזה מה שאני עוד מעט הולך לקפוץ לעשות את זה, וגם אפילו במבנים של המדיום דנסיטי זה גם קפץ. יופי, מעולה. את זה אנחנו, חברים, סיימנו. בנינו את האמת די הרבה. אני לא אגיד לכם שלא. בנינו יחסית די הרבה. עכשיו... מכאן אז אנחנו עוברים לפה. ונתחיל קודם כל עם עם הלו דנסיטי, שזה המבנים הכי קטנים כאילו, הבתים הפרטיים של האנשים נקרא לזה ככה. נבוא לפה ונעשה NA לו דנסיטי, עוד הפעם נלחץ על ה-I, שזה העיף לי את השטויות האלה מהמסך. יופי, מעולה. אז בנינו שורה אחת כאן, זה נראה שהביקוש לא עוצר, אנחנו נריץ עכשיו כביש מאחורה. כביש רגיל. את האמת, לפני שאני עושה את זה, אני רוצה רגע לבנות כאן בית. ככה אני בעצם יכול לראות איפה אני מריץ כביש. יופי, ועכשיו אנחנו הולכים לבנות על ה... על הכביש הזה. כעיקרון אני יכול לעשות פיל נראה לי. אני יכול לעשות פיל. שכחתי שהמבנים האלה גם ככה לא בונים 6 על 6, אז אני סתם מבזבז זמן על זה. אז אנחנו נעשה את זה ככה. נבוא אבל כאן זה כבר בעיה, אז כאן אני חייב לעשות רגע איזושהי דוגמית כזאת, אז אנחנו נעשה 1, 2, 3, 4, 5, 6 על 6, ואז ככה. וכאן אנחנו נריץ את הכביש. האמת עשיתי פה איזשהו אופסי, הייתי צריך לעשות את הכביש הזה. זה אמור להיות כאילו כביש
גדול, קטן, גדול, קטן. לא, למרות שלא, פה אפשר לוותר על זה, בגלל שיש לי כאן את המבנה הזה, שזה הקולג', אז כאן אפשר לשבור את הגריד הזה שאני בונה, אז יהיה בסדר. מכאן אנחנו כבר נעשה את הכביש הגדול של השתי נתיבים. יופי, בנה לי את זה מעולה. כמובן שמכאן אני גם הולך לעשות את אותו הדבר. יופי, וזה כמובן יחובר לכאן. שכאן זה לא חובר טוב. זה, אז עכשיו אנחנו נבוא לכאן ונעשה פיל. פיל אנד פיל. ועדיין יש ביקוש. אתם רואים הפס? ממשיך לעלות. אוקיי, אתם אמרתם, אז אני ממשיך. אתם אמרתם, ואני ממשיך. עכשיו כביש רגיל הפעם. תשעים מעלות, קצת חרבושים קטנים כאן באדמה, אבל לא נורא. חוזרים לכאן, לוחצים I, עושים פיל, ועושים בום כבום, בום כבום, בום כבום, ובום כבום. Hell yes. תראו כמה שתי בלוקים בניתי. וזה לא עוצר. עדיין לא עוצר. קצת ירדתי בהכנסה, לא כזה ביג דיל. עכשיו כאן, אני כעיקרון יכול להריץ כאן כביש קטן, אני כרגע רוצה לעזוב את, את האזור הזה, כי יכול להיות שאולי נבנה פה עוד איזה כל מיני דברים ככה נחמדים, אז אני פשוט אשאיר את זה ככה. בואו נמשיך. יופי, מעולה. רגע, זה בנה 6 על 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, כן, זה בנה 6 על 6, מעולה. אז כאן אנחנו עוברים כבר לכביש הגדול יותר. נכון, גדול קטן, אז עכשיו גדול, באים לפה, עושים את זה. לוחצים על הכביש, באים לפה. בודקים שזה 90 מעלות. 90 מעלות, נכון. יופי, מעולה. חוזרים לכאן. באים לפה, עושים. פיל, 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 פיל. כנראה שנמשיך, אני כבר מתקרב כאן כבר לאזור האדמה שעדיין עוד לא עשיתי בו טרפורמינג. רגע, מה יש לנו כאן? יש לנו כאן בעיית חשמל. יש כאן בעיית חשמל. כאן אין בעיית חשמל, עכשיו... הבעיית החשמל שיש כאן, בהתחלה אני לא הבנתי בדיוק מה זה אומר. אתם רואים שיש את הפס הזה, רשום electricity bottleneck, זה אומר שיש יותר מדי חשמל בקו אחד, וזה פשוט עושה עומס. זה אומר שלמשל את החשמל הזה, אני יכול פשוט להעביר אותו לכביש אחר. אז למשל, אם אני בא ואני... נגיד מעביר אותו... נגיד לכאן אולי?
זמנית. בואו נראה מה זה יעשה. זה עדיין לא תיקן את זה. אז אני חייב להעביר אולי, פה יש לנו, אתם רואים שיש כאן הרבה חשמל כאילו על, על כביש אחד. אז אם אני למשל יעביר את זה, אם אני אחזיר את זה רגע לכאן, נגיד ככה, אתם רואים שכאן זה פתר את, את הבעיה, אבל כאן זה לא פתר את הבעיה. לא, רגע, סליחה, זה כן פתר את הבעיה, זה פתר את הבעיה. פשוט הבעיה שיש כאן זה אומר שפשוט אין חשמל בסוללה, כי זה לא מצליח להטעין את זה, כי אנחנו בחורף, וגם כנראה שאין שמש או משהו כזה, אז זה לא... זה לא מצליח להטעין את זה, אבל יש לנו חשמל. יש לי 100, יצור של 130 וצריכה של 122. אנחנו מתקרבים כבר לקטע שאני אצטרך עוד חשמל, אבל בינתיים עדיין יש. עדיין יש לנו ביקוש פסיכוטי לבתים קטנים. חזרתי להרוויח מעל 500,000. אז אנחנו נמשיך עם הבתים כאן. יופי, וכאן אנחנו הולכים להריץ כביש קטן, כי מקודם עשינו כביש גדול. תשעים מעלות, יופי. חוזרים לכאן. ועושים פיל. יופי, עכשיו אני חושב שלפרק של היום נראה לי בנינו מספיק, תראו כמה בנינו. בנינו מספיק מהדבר הזה, אני חושב שמכאן אני יכול קצת לקפוץ למדיום דנסיטי ואני יכול להתחיל לעבוד על האזור הזה, עדיין לא עד הסוף, הכבישים כאן לא מחוברים כי אני צריך עדיין להרוס את הכביש הגדול הזה ולעשות כאן טרפורמינג, ליישר את האדמה. בינתיים אני משאיר את זה, אני אעשה את זה פשוט מחוץ למצלמה כי הכביש הזה לא מחובר לשום דבר ואני צריך איכשהו לחבר את הכביש הזה. ובינתיים בגלל שהוא לא מחובר, אז אנחנו נשאיר את זה ככה. אבל, זה עדיין אני יכול לבוא לפה ולעשות NA Medium Density, לא Raw Housing, אנחנו נעשה... Low Rent. נעשה את זה, Medium Density Housing רגיל. את ה-Raw Housing, שזה גם נחשב... מדיום דנסיטי, אנחנו נבנה כאילו בדבר הזה כאן, באתי להגיד בריבוע, זה לא כל כך ריבוע, אבל באזורים האלה זה פשוט עדיין לא מפותח כאן. עכשיו כאן אני לא יכול לעשות פיל. עכשיו נעשה את זה בכביש הזה. אומייגאד, כל פעם שאני פותח את הסיגניצ'ר בילדינגס האלה, יש את הצליל הזה שהוא מקפיץ אותי כל הזמן, הבום הזה מקפיץ אותי. New signature building available. מה זה? Rebuke apartments. Luxurious styled brick apartment. אוקיי. בית רגיל שהוא לוקז'ורי אולי, visual inspiring aspects. אוקיי. זה נמצא איפה? זה נכון? או, רגע, אז אני יכול לבנות את זה כאן אולי. כן, כאן זה יעבוד יותר טוב. כי זה עדיין סוג של קרוב למבנים האלה.
זה נמצא כאילו באותו רחוב. כמובן מבנה קצת יותר גדול, אבל את האמת זה אזור טוב שאפשר לתקוע את זה, כי האזור הזה גם ככה אמרתי לכם שהוא די שבור כאן, אז... לא כזה... אפשר לבנות כאן הרבה דברים. אז שיהיה ככה. הייתי כמובן שמח לבנות את זה כאן, אבל שיהיה. טוב, אז אני רואה שאנחנו ירדנו הרבה באינדסטריאל. זה לא נראה שזה כרגע לפחות ממשיך לעלות. עלינו קצת באופיסז, לא too much. המבנים הקטנים זה עדיין בשחקים, זה עדיין ככה כל הזמן עולה ועולה. זהו, אני אבנה את זה עד לכאן, כי פה כבר צריך לעבוד על, על אדמה והכל. פה אתם רואים שיש גם פתאום איזה משהו שאני לא יכול לבנות כאן שום דבר. באזור הזה ספציפית, כאן, אני חושב שאולי אפשר לבנות פארקינג. המבנה הגדול זה יותר מדי, נכון? אז אני יכול לבנות איזשהו... איזה משהו כזה גדול אולי? לא יודע. לא, זה תופס את כל ה... כל המקום. לא, את האמת לא. כאן אולי נצטרך לשים פארקים אולי? נמצא איזה משהו ככה שיכול לעבוד כאן? משהו שהוא יהיה נגיד יחסית גדול וכאלה? למשל ה-small plaza? יש לי פה משהו בדומה לזה? אני לא חושב שיש לי בכלל small plaza. גם באזורים כאן אני לא חושב שיש לי small plaza. אז אנחנו חברים... בונים כאן small plaza. אז כאן כעיקרון אני יכול לבנות עוד... מבנה גדול. נגיד משהו כזה. וליד זה אולי אני יכול לבנות איזשהו פארקינג קטן. לא, כבר לא. כבר לא, חברים. קבלו ביטול. זה כבר לא ייכנס. טוב, אז שישאר בינתיים ככה אזור ריק. בינתיים אני אעבור לכאן. כאן באזור מחורבש אולי אפשר יהיה לבנות משהו? או שנשאיר אותו ככה. בוא נשאיר אותו ככה. אולי אני אצליח לבנות כאן איזשהו שבילון כזה משהו? בואו ננסה רגע. אם אני בא לפה. לא, זה כאן נמצא. פייבמנט פאף, אם אני בא לפה. ואני עושה נגיד ככה. מבלי מעבר חצייה. יופי. ואז... נגיד ככה, מבלי מעבר חצייה. כן, זה סוג שנתן קצת אופי לאזור. כאן, לא יודע, אולי אפשר יהיה לבנות איזה שהם שיחים וכאלה. אנחנו, כפי שאתם רואים, לאט לאט חוזרים לעבוד על האזור הזה, שבהתחלה בניתי אותו, התחלתי עם האזור הזה, מחקתי. בינתיים הכל נראה טוב ויפה, אז בנינו, מה עשינו בפרק שלום? בנינו אינדסטריאל, בנינו בתים קטנים, בנינו מדיום דנסיטי, עדיין יש מלא ביקוש גם ללואו דנסיטי וגם למדיום.
אופיסי זה קצת עלה, לאינדסטריאל זה קצת ירד, אבל עדיין עומד כאן. אבל נראה לי שעשיתי את כל מה שרציתי לעשות בפרק של היום. בפרק הבא אנחנו קצת נמשיך עם האזור הזה, ופלוס אני אבנה עוד כל מיני דברים חדשים. זהו, אז כמה עלינו בפרק של היום? עלינו קרוב ל-3,000 פלוס מינוס אנשים בעיר, מאז הפרק שעבר יותר נכון. So far, so good, הכל נראה ממש טוב. אז זהו חברים, אני חושב שאנחנו נסיים כאן היום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.